בימים הקרובים אנו נתחיל לשלוח מייל מהמזכירות דרך מערכת קהילה נט. איך ניתן לראות את ההודעות שנשלחות דרך קהילה נט? דרך אחת היא להיכנס למערכת קהילה נט ולבדוק מדי יום את הדואר. אך לצורך זאת עליכם להירשם לקהילה נט. הכתובת של קהילה נט זה www.hakook.org.il. הנה זאת הכתובת שאתם צריכים להדביק או לכתוב בשורת הכתובות פה למעלה. ברגע שנכנסתם לכאן אתם לוחצים על כניסה והצטרפות, וכאן אתם לוחצים על הצטרפות, ממלאים את כל הפרטים ולא שוכחים ללחוץ על סיום הרשמה. מנהל המערכת יאשר לכם הצטרפות ותהיו חברים מן המניין בקהילה נט. עכשיו נניח שאתם כבר חברים, אתם רושמים פה את הפרטים שלכם, את הסיסמה, אתם יכולים ללחוץ וי פה שיזכור אתכם ולוחצים על כניסה, וכדי לבדוק את המייל אתם נכנסים להודעות ומידע, מערכת דואר אלקטרוני, ואתם יכולים פה לראות דואר נכנס, דואר יוצא וכדומה, ואתם גם יכולים לשלוח הודעה חדשה, אתם יכולים לכתוב פה למי אתם רוצים לשלוח, נגיד אם אני רוצה לשלוח לרבקה קופר, אז אני מסמנת פה וי, המשך, רושמת את כל מה שיש לי לרשום, אני יכולה גם לצרף קובץ ושלח הודעה. דרך אחרת היא לקבל את המייל, לבדוק את המייל יותר נכון, בתיבת הדואר הרגילה שלכם, וכאן יש בעיה קטנה, למי שיש ג'ימייל, הוא צריך לבצע את הפעולה הבאה. אני נכנסת פה לג'ימייל, וג'ימייל בפעם הראשונה שתשלח הודעה, הוא לא ישלח את ההודעה לתיבת הדואר הראשית, אלא לתיבה של החברתית או קידום מחירות. במקרה שלי זה נכנס לכאן, אני לוחצת פה, ומה שאני צריכה לעשות זה ללחוץ על עכבר ימין, העבר ללשונית או move to tab, ללשונית הראשית או לתיבת הדואר הנכנס, אני לוחצת פה, והוא שואל אם אני רוצה שתמיד הודעות מאינפו קהילה נט ייכנסו לכאן, אני רושמת yes, ומעכשיו כל ההודעות האלה ייכנסו לתיבה הראשית שלי. בהצלחה.